טוב, שלום לכם חברים. פה יש לי גדול, שמתי אותו במחרטה כדי לנקות לו צד אחד, ליישר אותו. אני רוצה לעשות תפסן לעץ במחרטה. יש לי חבר מפעל מתכת גדול שהוא מנהל שם. דיברתי איתו בחפץ לב, תאמינו לי, לא התאמצתי. הכין לי פלטות כאלה, פלטות 10 מילימטר עובי, קוטר 10 וחור 10 מילימטר. ואני רוצה להצמיד את זה פה ולרתך. רגע. טוב, אם תשימו לב, הצמדתי את הפלטה אל האום, נוגע יפה בגלל ש... חרתי את הקצה קצה, ואני אחבר לפה את הרתכת, ואני אתן פיקים בשלושה צדדים. לאחר מכן אעביר את זה לשולחן העבודה, וארתך את זה ריתוך מלא לגמרי. כמו כן, אני אקדח גם חורים לברגים, שיתפסו את העץ. טוב, פה... חיברתי את זה, קדחתי את החורים, החורים חם, החורים זה 5 מילימטר עם קונוס של 11 מילימטר, ואני אצבע את זה. רגע, טוב, בחוץ יורד גשם, מזל שאני מוגן פה, אבל צובע את זה, הצבע כבר עומד לסיים. רואים את העדים. ניתן לזה להתייבש, נהפוך, נצבע שוב ונבדוק את זה על המחרטה. טוב, פה חיברתי את זה, נכנס יפה, תפוס. פה במקרה הזה יש 12 חורים, אבל אני חיברתי רק על 4 כרגע. רק על 4 כרגע, זה עץ קטן. טוב, פה לא סיימתי, כן? אבל את החלק הזה סיימתי. ואני ממש, שי, אני אומר לך תודה רבה. תודה רבה שוב לשי, ממש זה. אין לכם מושג. קניתי אומים לא מתאימים. חרתי פלטות בעצמי, זה לא מושלם. פה ממש פיקס. היו ברוכים, שבת שלום.